ערב טוב, רבותיי, מוריי ורבותיי. אני רוצה להקדיש את השיעור לרפואה שלמה לאישה מאוד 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 יקרה, שבזמן שאנחנו לומדים כרגע עוברת ניתוח להוצאת גידול מהמוח. אני לא יודע אם אתם שמעתם על המקרה, אבל אישה צדיקה, אישה מדהימה, מיוחדת, ועם ארבעה ילדים, ובעזרת השם הניתוח מסתיים כרגע, דיברנו עם הרופאים בדרך לפה, וברוך השם בשורות טובות והכל יהיה בסדר. אז אני רוצה להקדיש את השיעור הזה היום לרפואה שלמה בעזרת השם, שמה מיכל בצרה, שיהיו הדברים שנאמר הערב להצלחתה, לרפואה שלמה בעזרת השם, שתחזור הביתה בריאה ושלמה לילדים, וסתם בשורות טובות לכלל ישראל, לכל העולם כולו, כל מי שצריך, בכל תחום של ישועה שאנשים צריכים. אני גם רוצה להקדיש את השיעור לעילוי נשמת מי? יוסף בן זיווה. יוסף בן זיווה. וגם השבוע זה גם יום השנה של מורחמי, עליו השלום, הצדיק רבי יצחק ישראל שרבני, בן יוסף חיים, רבי יוסף חיים. וזו הסיבה שגם אשתי נמצאת בארץ השבוע לשנה של אבא שלה, עליו השלום. אז אני רוצה להקדיש את השיעור גם לעילוי נשמתו. עכשיו אפשר להתחיל. ישנם שאלות שלפעמים מובעות מנפש האדם כשאנחנו מתבוננים על דברים מסוימים, שהרבה פעמים זה יכול להפריע לאדם מסוים ולא להפריע לאדם אחר. ישנם, קוראים לזה ההכנה לתובנה. ההכנה לתובנה זה בדרך כלל כשאנחנו סוחבים איזשהו מידע או אינפורמציה או הרגשה פנימית על דבר מסוים, וכשאנחנו פוגשים אותו עומד מולנו ככה במלוא תפארתו, במלוא עודו, הוא מפריע לנו יותר ממה שאילו הוא היה מפריע לאדם שההכנה, אותה הכנה מסוימת לא קיימת שם. אני היום בבוקר קמתי מאוד מוקדם עם איזשהו כאב. עם כאב על רש"י. עם כאב על פסוק בתורה, שיכול להיות שהרבה אנשים יכולים לקרוא את הפסוק הזה ואולי לתמוה ברמה כזאת או אחרת, אבל בסוף היום, ברגע שהם יקבלו את התשובה, זה ייתן להם סיפוק והרגשת שלמות. לי הבוקר היה קצת עוגמת נפש מהסיפור, ואני רוצה לחלוק את זה איתכם, ואני אספר לכם גם מה עשיתי עם זה אחר כך, ונראה לאן כל הסיפור הזה יוביל בסוף. אני מקווה שזה יוביל למקום טוב. אנחנו נלך לאיזשהו מסעון קטן, אבל עם תובנה אמיתית בסוף, שלערכתי ולעניות דעתי יכולה להיות נקודה מאוד יסודית בחיים שלנו, בכל תחום בחיים. אנחנו עומדים לקרוא בעזרת השם השבת, בשבת הבאה, שבת שתבוא, אנחנו עומדים לקרוא פרשת תולדות. פרשת תולדות מתחילה, פרשה די מורכבת, די סבוכה, די מרתקת, מהרבה תחומים, מהרבה סיבות. התורה מתחילה במילים האלה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. תשמעו את המילים. אברהם הוליד את יצחק. כל אדם שנפש יהודית הומייה, והשפה העברית נוגעת לנשמתו, תמיה, ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אז על מי הפרשה, על מי התורה הולכת לספר לנו? על תולדות יצחק בן אברהם. אז מי היה אביו של יצחק? אברהם. ומי היה בנו של אברהם? יצחק. It's pretty simple, נכון? זה די פשוט. אבל התורה אומרת, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, והנה הסיומת, אברהם הוליד את יצחק. אברהם הוליד את יצחק. טוב, כשאמרת ואלה תולדות יצחק בן אברהם, הרי לכאורה אמרת שאברהם הוליד את יצחק, הרי הדברים ברורים. למה התורה כופלת בלשון? את השאלה הזאת לא אני שאלתי, את השאלה הזאת מביא רש"י במקום, רש"י הקדוש. רש"י מביא במקום את השאלה והוא שואל כך.
ואלה תולדות יצחק. אברהם הוליד את יצחק. השיעי אומר, יש סיבה מיוחדת, וכדאי להקשיב למילים של רשי, יש סיבה מיוחדת למה התורה כפלה את האברהם הוליד את יצחק. מה? למה הסיבה? אומר רשי, על ידי שכתב הכתוב יצחק בן אברהם, הוזקק לומר אברהם הוליד את יצחק. זאת השאלה בעצם. למה? פלא. לפי שהיו ליצני הדור אומרים, מאבימלך נתעברה שרה. שהרי כמה שנים שהתה עם אברהם ולא נתעברה ממנו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר קלסטר פניו של יצחק, דומה לאברהם. והעידו הכל, אברהם הוליד את יצחק. Period, end of story. שימו לב, קרה פה דבר מעניין. זה לא בחינם שהתורה כותבת והתורה מדגישה אברהם הוליד את יצחק. כי לתורה, לבורא עולם, הייתה בעיה עם קבוצת אנשים באותו דור. איך קראו לאותה קבוצת אנשים? קוראים להם ליצני הדור. זה טייטל מאוד מעניין, ליצני הדור. אותם ליצני הדור, הייתה להם טענה. מה הם היו מפרסמים ברחוב? אתם יודעים, כשאני מצייר, לא יודע אם אתם יודעים, אבל כשאני מצייר ליצני הדור, לא יודע, אני מצייר את אותם אנשים שהיו, אני זוכר כשהיינו ילדים, ככה, גדלנו בטירת הכרמל, היו יושבים אנשים במרכז, על הברזלים. כן, ליד הברזלים, יושבים עם עם השרשרת הזאת, אני לא יודע אפילו איך קוראים לה, השרשרת הזאת עם האבנים. שרשר. איך? שרשר? בעברית, שמילה יפה. היו יושבים שם, ואני לא יודע על מה היו מדברים כל היום, אבל היו יושבים שם כל היום. יושבים כל היום ומדברים ומשחקים עם השרשרת הזאת. אני לא יודע, ליצני הדור, לא יודע מה הם אומרים, על מה הם מדברים. או כל מיני בדרנים למיניהם. והליצני הדור האלה היו אומרים, היו מוציאים שם רע. מה היה השם רע שהיו מוציאים? בלצנות. היו אומרים, מאבימלך נתעברה שרה. תראה, אם אתה לא מבין, הרי זה לא הגיוני, אבל שרה אמנו הייתה נשואה לאברהם אבינו 500,000 שנה, שום דבר לא קרה ביניהם, אין ילדים, היא לא יכולה ללדת, אברהם אבינו לא יכול ללדת, היא הלכה ונלקחה בשבי אצל אבימלך, וכמה ימים אחר כך היא בהיריון, מן הסתם, מאבימלך נתעברה שרה. מה עשה הקדוש ברוך הוא כדי להשתיק את הפיות של אותם ליצני הדור? יצחק דומה לאברהם. הקדוש ברוך הוא שינה את קלסטר פניו. כשאני אומר שינה, שינה ממה? הוא שינה מהתוכנית המקורית. זאת אומרת, הייתה איזושהי תוכנית מקורית איך הקדוש ברוך הוא רוצה ליצור את זיו האיכונין של יצחק אבינו עליו השלום. והקדוש ברוך הוא שינה את הבלופרינט, שינה את התוכנית המקורית, לטובת מה? להפוך את דמות פניו של יצחק אבינו שתהיה דומה לזה של יצחק. ואז מה יקרה? של אברהם, ואז מה יקרה? ואז אנשים יסתכלו עליו ויגידו, לא יגידו כלום למעשה, ישתקו, זה דבר גדול. אם הם רק ישתקו, זה כבר דבר גדול. אז אם מה יגידו, אני לא רוצה שיגידו מה כן. אמרינן לדבורה, אומרים לדבורה, לא מדובשך, לא מעוקצך, אל תחמי ואל תבקר, אנחנו סובלים משניהם באותה רמה. בכל אופן, זה הסיפור. ואני קמתי בבוקר עם הרשי הזה בראש, ונורא נורא הפריע לי, שני דברים הפריעו לי. הדבר הראשון שהפריע לי, אמרתי ריבונו של עולם, אני לא מבין, מי זה ליצני הדור? מי זה ליצני הדור? כמה, סליחה על הביטוי, אני לא אוהב את הביטוי הזה, אבל רק כדי לחדד ולהמחיש את העניין, רק כדי, אני מקצין בכוונה. אבל מי זה ליצני הדור? אותה קבוצת ארחי פרחי שיושבים ככה, עוברי אורח, יושבים על הברזלים במרכז, ואני לא יודע מה, ערך יש למילה שלהם. נו, אז ליצני הדור. ישנה איזה קאט של מספרי לשון הרע, קאט של ברברנים בגרוש, קאט של אנשים שהבל פיהם לא שווה יחס לתשומת לב. ליצני הדור, נו בסדר, ליצני הדור, כל מיני בדרנים וחקיינים למיניהם, אז הם ליצני הדור. אז ליצני הדור אומרים, מאבימלך נתעברה שרה, נו.
אז מה? על זה נותן הקדוש ברוך הוא, לא דעתו, נותן הקדוש ברוך הוא עשייה שמשנה, סליחה, שמשנה סדרי בראשית, משנה את הבלופרינט. הבלופרינט המקורי זה יצחק דומה, לא יודע, לשרה אולי. והקדוש ברוך הוא משנה כדי שלצני הדור לא יגידו. למה אמרתי שיש דברים שלפעמים מפריעים? כי לי יש באופן אישי הרגשת תיעוב, אין לי מילה אחרת, לכל הנושא של לשון הרע ורכילות וכל הפטפטנים למיניהם, כל אלה שאין להם שום דבר אמיתי מה לומר, כל אלה שכל המאוויים שלהם בחיים זה רק לספר את הרע ואת השלילי, אותי זה מצמרר, זה נורא מפריע לי. אותם אנשים שלא מבינים שבהבל פיהם יכולים להרוג אנשים, כי באפם מרגו איש וברצונם עקרו שור. עליהם בדיוק יש פסוק בתורה שאומר ארור מכה רעהו בסתר או בסתר. ישנה כללה מיוחדת על קט מספר לשון הרע, כל הרחלנים למיניה, הוא עשה והוא אמר והיא עשתה והוא אמר, שלא לדבר על כמה אינפורמציה אמיתית יש להם, מה הם באמת יודעים, מה הם באמת לא יודעים, מה המטרה, מה המטרה שהם אומרים את מה שהם אומרים, אבל נניח את הכל בצד. כשאני שומע לצני הדור אומרים, אני קצת מתקומם מבפנים, זו הסיבה שזה נורא נורא הציק לי. ואז אמרתי לעצמי, ריבונו של עולם, what's the big deal? אוקיי, so לצני הדור פטפטים, שימשיכו פטפט. יום אחד גם הם יגיעו להר המנוחות, נשים אותם 6 feet under, ושבת שלום נשתיק אותם עד לצן הדור הבא. כאילו, מה אכפת לי מה אומרים לצני הדור? זה דבר ראשון שהפריע לי. וחשבתי שכדאי לשים עליו, לתת לו מעט תשומת לב היום. הדבר השני שחשבתי עליו, ואני רוצה לכם, זה, אסור לנו לשכוח שמדובר במי? ולצני הדור, נכון? לצני הדור הם לא אנשים שהעובדות מעניינות אותם. מה מעניין אותם? הם לא נותנים לעובדות לבלבל אותם. שמעתם פעם את המשפט הזה? כשאני מאמין במשהו, מה זה משנה מה העובדה? אני לא אתן לעובדות לבלבל לי את האג'נדה שאני רוצה לומר. מה זה יעזור? אני מנסה להבין. שקלסטר פניו של יצחק יהיה דומה לזה של אברהם. עכשיו ליצני הדור לא ידברו? אם יש לליצני הדור סיבה לדבר, אם יש להם רצון לדבר, מה משנה שקלסטר פניו של יצחק אבינו עליו השלום יהיה דומה לזה של אברהם? ליצני הדור הם ליצני הדור, הם אנשים שרצים עם אג'נדה מאוד ברורה בחיים. הם אנשים שיש להם מטרה מאוד מפוקסת. וברגע שהמטרה שלהם מאוד פוקסת, הם לא ייתנו לעובדות לבלבל אותם. אז מה זה משנה אם יצחק דומה לאברהם או לא דומה לאברהם? הרי בסך הכל, רבותיי, מדובר בליצני הדור. ואז... אולי ההגדרה לא מדויקת. יכול להיות. ואז בבוקר היום, אחרי התפילה, התקשרתי למנטור של החיים שלי, אחד מהאנשים... החכמים ביותר שאני מכיר בעולם, במיוחד לא בגיל, אבל לא, התקשרתי לבן שלי. התקשרתי לבן שלי ואמרתי לו, תשמע, קמתי הבוקר על צד שמאל, משהו לא ברור לי. תסביר לי את הרש"י הראשון. אז ישבנו שעה וחצי בטלפון, בדיון מאוד מאוד מרתק, מאוד מרתק, והפוקוס היה על נושא אחד. הפוקוס היה על מה זה בעצם האומנות של הליצנים. מה זה בעצם ליצן ומה האומנות שלו? וניסינו להגדיר, מה זה להצחיק? ברצינות, ניסינו להגדיר, מה זה המושג להצחיק? מה ההגדרה או מה האומנות בלהצחיק? אם אני רוצה להצחיק מישהו, איך באמת צחוק עובד? איך ליצנות עובדת? יש אנשים בעולם, אם תסתכלו בעולם ההומור, בעולם ההומור, תסתכלו, יש אנשים שאומרים בדיחה, אני לא מדבר על אלה שמוכשרים איך לספר בדיחה, יש כישרון אחר של איך לספר בדיחה. אבל סתם, יש בדיחה מצחיקה, יש בדיחה שהיא לא מצחיקה. מה הופך בדיחה לדבר מצחיק? מה הופך בעצם את הכישרון, ואגב, צריך להדגיש שמדובר בכישרון, ליצני הדור הם אנשים מוכשרים, אסור לזלזל בזה.
אבל רציתי להבין מה הכישרון. ליצור מציאות... ליצור מציאות... אלטרנטיבית. שהיא מציאות לא מעוגנת, זה מציאות מוחלפת, אבל שעושה רושם כאילו שהיא הייתה קיימת באמת. מרתק מה שאתה אומר, מרתק מה שאתה אומר. בסיפור. אז אני אספר לכם מה עשיתי. אחרי שעה וחצי של שיחה איתו, החלטתי שאני לא חכם. למה? למה לשאול רבנים שאלות ברפואה, ולשאול רופאים שאלות בעריכת דין? למה לא ללכת ישר למקור? ניתקתי את הטלפון, חייגתי מיד ליהודי בשם חלק מכם, אולי מכירים אותו, כמו שלום אסייג. שלום אסייג הוא ידיד נפש שלי, חבר מכר מגיל ילדות. התקשרתי אליו, אני בדרך עושה קרפול, התקשרתי לשלום אסייג. אמרתי לו, שלום, בוקר טוב לך. אמר לי, מאיפה אתה מדבר? אמרתי לו, בלוס אנג'לס. אומר, טוב, מה קורה? ברוך השם. אמרתי לו, שלום, אני צריך את המוח שלך ל-30 שניות. אמר לי, קח אותו לכמה זמן שאתה. אמרתי לו, תגיד לי, שלום, מה הפילוסופיה האומנותית של בדרן? מה זה בדרן? מה האומנות? הוא אומר לי, אני 30 שנה במקצוע, שאלה כבדה. הוא אומר לי, נפלת לא נכון, זה כבד, מה אתה רוצה? אמרתי לו, שאלו, מה ההגדרה של ליצן? מה ההגדרה של בדיחה? מה ההגדרה של... אני אספר לך רק, אספר לבסך קצת. לא, הוא אמר לי משהו מאוד, הוא אומר לי, תראה, אני אספר לך מה אני עושה, אתה תגיד לי מה שאתה רוצה, אני אספר לך מה אני עושה. קח את זה לאן שאתה רוצה. והוא אמר לי, הגדרה נורא מעניינת. נורא מעניינת, מהמקום שלו, זה האומנות שלו. האומנות שלו זה לגרום לאנשים לצחוק, לא יעזור בדין. הוא עומד והוא מוכשר מאוד, אני מכיר אותו, היינו בבית ספר ביחד מגיל קטן. הבחור מוכשר, מעבר לכל ספק. הוא אומר לי, תשמע, מה שאני עושה בעצם, אני לוקח את המוח של בן אדם, ואני מוביל אותו לאיזשהו מסע, כשהוא מאמין שהוא יודע לאן המסע הזה הולך לקחת אותו, ואני בסוף הבדיחה, אני נותן פאנצ'ליין שהוא בעצם הופך אותו מכל מה שהוא יכול היה לדמיין, גורם ההפתעה בעצם, מכל מה שהוא יכול היה לדמיין שזאת האמת שלו. הוא אומר, תצרף את גורם ההפתעה עם גורם ההזדהות, תדבר על דברים שנוגעים לחיים שלו, שהוא יכול להזדהות איתם עם גורם ההפתעה, ויש לך הומור בריא. ליצני הדור, כשניתקתי ממנו, התקשרתי שוב לבן שלי, ואז דיברנו על זה קצת יותר בעיון. נגיד לכם מה הבן שלי כתב לי. הוא אמר לי איזה משפט בשיחה ולא רציתי לאבד את זה. ואני... לא הבאתי בכלל. ואני אמרתי לו, תשלח לי את זה בטקסט כדי שאני אזכור להגיד את זה. כי זה היה חשוב. אני אגיד לכם מה. רוצים לשמוע? זה מזל שיש לך סמארטפון. אם אתה לא סמארט, לפחות שהטלפון יהיה סמארט. אני אגיד לכם מה הוא אמר לי. זה המילים של הבן שלי. הוא אמר לי, a joke evacuates the proper message previously contained in words or in the event. Say it again. What? Okay. A joke evacuates the proper message previously contained in words or in the event. זאת אומרת ככה. מה, אתה צריך להסביר? משפט יפה, נכון? משפט יפה מאוד. אז אומרת, תראה, כל אדם בעולם חי עם תפיסת העולם שלו, על איך הדברים עובדים ומה נקודת הראות שלו על הדברים. בדיחה בעצם לוקחת את המסר המובן מאליו שהמילים מכילות, אתה בעצם מרוקן את זה ונותן לזה משמעות חדשה שהבן אדם לא היה מוכן אליה. בעצם בדיחה, זה מדהים, בעצם בדיחה היא למעשה שחרור של האדם מהאמת של עצמו. זה עיוות של האמת של עצמו. זאת אומרת, אדם שיש לו איזושהי תובנה בחיים, הוא לוקח אותה בצורה רצינית. ליצנות, הגמרא אומרת, ליצנות אחת דוחה מאה תוכחות. מה המשמעות של זה?
כשאתה שומע תוכחות, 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 אתה שומע אמת, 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 אתה שומע במושגים של, של מעביר המסר מבחינתו זו אמת, ואתה שומע ושומע ושומע, מבין, קולט, מפנים, ואז בא מישהו ומפורר את זה, ואתה עושה, אז יכול להיות שבאמת מה שאני הבנתי מהמילים או מהאיבנט, זאת לא המשמעות המוחלטת, זו המילה. זאת אומרת, ישנה עוד אופציה, ישנה קיימת עוד, עוד אפשרות להבין את הדברים. וזה בעצם יוצר לאדם איזושהי נקודת מפלט, מאיזושהי אמת שלא בא לו לאמץ. גם מבוכה. גם מבוכה, לא בא לו לאמץ. ותכף נגיע למה אדם נהנה מהסוגיה הזאת. למה אדם נהנה מלצחוק על דברים שמצד האמת יש להם משמעות אחרת לגמרי. בואו נלך מעט קדימה. התורה מספרת שיצחק אבינו ורבקה, כמו שאר האבות והאימהות, היו צריכים לעשות את האקסטרה מייל בתפילה כדי לזכות בילדים. ויהי יצחק, אומרת התורה, בן 40 שנה, אני עובר לעניין אחר, ויהי יצחק בן 40 שנה, בקחתו את רבקה בת בתואל הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי לא לאישה, נתקדם הלאה, ויעתר יצחק להשם נוח אשתו, כי עקראי, ויעתר לו השם ותהר רבקה אשתו. התורה מספרת שרבקה אמנו הייתה עקרה, כמו כל האימהות, והן היו עקרות, כמו שהגמרא אומרת, שהאימהות היו עקרות לפי שהקדוש ברוך הוא, איזה מילה יפה זו, מתאווה לתפילתן של אימהות. סוג של תאווה שרק מי שמבין, ואני לא מבין כלום בזה, שרק מי שמבין באימהות, ומי שמבין בתפילתן של אימהות, יכול להבין למה יש תאווה לדבר הזה. אבל לבורא עולם אין תאוות, ואם זאת התאווה שלו, זה אומר שתפילתן, זה אומר שתפילתן של אימהות היא מושא להערצה ועניין ששווה להעמיק וללמוד. בכל אופן, רבקה אמנו עקרה, יצחק מתפלל, ויעתר לו השם ותהר רבקה אשתו. טוב, יש רעיון, ברוך השם, חסדי השם, היא נפקדת, יש ילד בעזרת השם. אז אומרת התורה, והתרוצצו הבנים בקרבה, זה לא לגברים, גברים לא מבינים את זה, אבל והתרוצצו בנים בקרבה, זה אומר שיש לפעמים, מי שילדה כאן יודעת, שיש לפעמים שתינוק מתוך הבטן בועט. אתם יודעים, זה אגב המזל שגברים לא בהיריון. גבר שהיה מקבל בעיטה בבטן, בועט חזרה. הילד הזה, הוא היה יוצא חי. חי, הוא לא היה יוצא. מה שאצל האיש זה היה סוג של עינוי, אצל האישה זה סוג של ברכה. הוא בועט, הוא זז. הוא בועט. והתרוצצו הבנים בקרבה, מספרת התורה, הייתה לרבקה אמנו תחושה לא טובה, עם העניין של הקיקינג, עם העניין של הביתות בתוך הבית. וכשרבקה אמנו רואה את זה ומרגישה את זה, ותאמר, אם כן, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. מה זה למה זה אנוכי? למה אני מה? למה אני צריכה הריון? למה זה קורה לי? אם רש"י הקדוש לא היה אומר את המילים, פחד אלוקים היה לומר אותם, תשמעו את המילים של רש"י. ותאמר אם כן, למה זה אנוכי? ותאמר אם כן, גדול צער העיבור, אם ככה סובלים בהיריון? למה זה אנוכי מתאווה ומתפללת על הריון? למה אני מתפלל בשביל הריון? זה סבל. זה רש"י אומר, לא אני. פלא עצום על רבקה אמנו עליה שלום. למה זה אנוכי? שנים היא מתפללת, לפחות 20 שנה. 20 שנה שהיא מתפללת לילד. והקדוש ברוך הוא, בגיל של יצחק, בין 40 ל-60, והקדוש ברוך הוא פוקד אותה בהיריון. נו,
לא נוח. מבין? אתה עושה צוב בנים בקרבה, טוב, לא נוח. למה זה אנוכי מכאב פיזי? אומרת רבקה אמנו, למה אני מתפללת ומתאווה על הריון? זה עונש, זה פלז'ר, זה עונש. למה אני צריכה להתפלל בשביל זה? למה התפללתי בשביל זה? יכול להיות שרבקה אמנו חס ושלום, עליה שלום, יכול להיות שרבקה אמנו, בגלל שאלה של הרגשה פיזית, של אי נוחות, על זה רבקה אמנו מתלונן. ראשי הקדוש כך לומר, ראשי הקדוש כך לומר. המדרש, ויש פרשנים אחרים בתלמוד, על החומש, על התורה, שמתייחסים לזה גם בעניין אחר. יש אומרים שהעניין לא פשוט, כמו שאנחנו יודעים. והתרוצצו בנים בקרבה, זה לא שהיא הייתה הולכת ואכלה שוקולד ושכבה על צד שמאל, והילד פתאום התחיל לזוז. לא על זה מדובר, לא על זה רבקה אמנו מתלוננת. לרבקה אמנו הייתה חוויה מאוד מוזרה. מה החוויה המוזרה שהייתה לה? רבקה אמנו עליה שלום כשהייתה עוברת ליד בית מדרש או ליד בית הכנסת, היא הייתה מרגישה ביתה, היא הייתה מרגישה צורך ודחף פנימי של העובר לצאת. וכשהיא עברה ליד בית מדרש והיא הרגישה את אותה הרגשת דחף פנימי לצאת, זה הרגיש לה טוב. עד שם אין לה טענות. עד שם מצוין. הבן רוצה לצאת, מריח תורה, מריח בית מדרש, מריח קדושה, ודאי, הוא רוצה לצאת, אהלן וסהלן, ברוך הבא, שווה כל צער שבעולם. העניין היה שכשרבקה אמנו הייתה עוברת ליד בית עבודה זרה, הייתה עוברת ליד הסטייפל סנטר, היום זה כבר לא מעניין, פעם זה מעניין, גם זה כבר לא מעניין, אבל כשהייתה עוברת ליד בית עבודה זרה, הייתה מרגישה עוד בעיטות, והייתה מרגישה את אותו דחף של אותו עובר שרוצה לצאת עכשיו לבית עבודה זרה. רבקה אמנו אומרת, אני הריון כזה לא צריך. מה היא עושה? בתלך, היא הלכה לשאול את מי? את הרב. את הרב, בתלך לדרוש את השם. הלכה לשאול רב. הלכה לבית מדרשו של שם, בן נוח. הלשאול, מה קורה? פעם, כמו היום, יש הרבה אנשים לא הולכים לרופאים. שאלות מהסוג הזה לא מפנים לרופאים. מפנים את זה לאנשים שמבינים את האלמנטים הרוחניים שמאחרי ההוויות הפיזיות, הגשמיות שאנחנו חווים. ותלך לדרוש את השם. מה אמר לה השם? היום אומר השם לה. שני גויים בבטנך, ושני לאומים ממעייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ, ורב יעבוד צעיר רחמנות, על מי שלא מבין עברית. מילים לא פשוטות. אבל ברמה די בסיסית, מה שאמר לה השם, דרך בית מדרשו של שם, אמר לה, תהי רגועה רבקה אמנו. מה את רגועה? יש לך תאומים, אז לא היה אולטרסאונד. תאומים, לא תאומים. כן, כן. אבל יש לך תאומים, יש לך שני ילדים בפנים. יש לך שני ילדים בפנים. כשיש לך שני ילדים בפנים, וכל אחד מהם יהיה לאום משלו, יהיה ישות משלה. כשרבקה אמנו שומעת את זה, היא רגועה. עדיין היא עוברת לבית עבודה זרה והוא רוצה לצאת. כל המפרשים שואלים ומדברים, מה היה העניין? מה היה העניין שכשרבקה אמנו גילתה, שמדובר בשניים, היא נרגעה. עדיין היה דחף לצאת בית עבודה זרה. אז זה אומרים המפרשים כך. צריך לדעת, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בלב. אמן. לכל אורך פרשת תולדות, לכל אורך הפרשה, ואני יכול להיכנס לעוד הרבה דוגמאות מבפנים. אבל לכל אורך פרשת תולדות ישנו חוט אחד שמתמשך מההתחלה עד הסוף שמדבר על אחד הערכים היסודיים והבסיסיים ביותר בחיים שלנו.
רבקה אמנו לא דואגת אם יש לה בן אחד שהוא בן תורה ובן אחד עובד עבודה זרה. היא פחדה מדבר אחד. היא פחדה אם זה לא תאומים וזה ילד אחד, זה ילד מבולבל. פיצול אישיות. מזה היא פחדה. היא פחדה מזה שיש לה בן שכל מהות חייו מסתובבת סביב מה שאנחנו קוראים the law of attraction, החוק של כוח המשיכה. מזה היא פחדה. היא פחדה מהיצור הזה שכשמראים לו בית הכנסת הוא רץ, וכשמראים לו את וגאס הוא רץ, וזה מסתדר לו. תשמעו טוב, זה מסתדר לו. אני לא מדבר על האדם שאמור להיות שומר תורה ומצוות ומחובר לאלוקים ולתורה ועושה עבירות. זה כולנו. יש לי דוקטורט בתחום וזה מוקלט. אין אדם שלא עושה עבירות. אני מדבר על אדם שעושה את העבירה וזה הדבר הנכון מבחינתו, זה בסדר, הוא לא מתבלבל. הוא לא מתבלבל בין להגיע בבוקר לבית הכנסת, לבית הכנסת בשבת בבוקר, וב-12 בצהריים אחרי התפילה ללכת לים. זה לא סתירה. זה לא מפריע לשלמות של החיים שלו. הסתירה הפנימית הזו לא מפריע לו. היא עוברת ליד בית מדרש והוא רוצה לצאת. היא חשבה שזה החג. וכשהיא עוברת ליד בית עבודה זרה, גם כן הוא רוצה לצאת. לא הסתדר לה. והיא אמרה, למה אני צריכה את ההיריון הזה? למה אני צריכה ילד כזה? הרי מילד כזה, זה לא יכול להיות ההמשך שלי. לנער הזה התפללתי? אני התפללתי לדבר הזה. עכשיו, למה זה חשוב לדעת, רבותיי? צריך לדעת. האימהות הקדושות שלנו אף פעם לא התאהבו לילד מהמקומות שאנחנו מתאהבים לילד. תשאלו היום כל אימא בישראל, כל אימא בעולם, כל אישה שמתחתנת, את רוצה ילד? רוב רובם של האימהות, פגשתי אנשים שאמרו לי חד משמעית לא. פגשתי אנשים, זה מדהים, זה סוגיה בפני עצמה, פגשתי אנשים שזה מרתיע לשמוע איך הם מדברים כשאתה מדבר על ילד. יש גם כאלה. אבל רוב רובם של האנשים, כן. זה החלום, זה הדמיון של כל אימא, לחבוק בן, לחבוק בת, להחזיק ילד ביד. אבל זה גם נכון לומר שהמקום שממנו אנחנו באים זה הקוצי מוצי הזה של ההרגשה של איזה דמיון יש לנו כשאנחנו מדמיינים ילד. כשאנחנו מדמיינים ילד, אנחנו מדמיינים איזשהו יצורון קטן, זעתותון כזה, שהוא נורא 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 מתוק והוא נורא מחייך, והוא ישן לידך בלילה ואתה פותח את העיניים, או אתה או את, ואתה רואה איזה חיוך על הפנים שלו, אתה נמס. אז הכיף של החיים, זאת הרגשה, אגב, זאת באמת הרגשה אילאית. לא להתבלבל, זאת באמת הרגשה אילאית. הבעיה היא של הרגשה הזאת אין חיי מדף. כי מרגע שלימדו את הילד הזה לדבר, אתה נכנס לצרות. אני פעם אמרתי, אני לא יודע אם זה אמת, שאני מאמין שאם ילדים היו נולדים טינג'רס, אף אימא לא הייתה מביאה את הילד בית חולים. לא היה מציאות כזאת, היו משאירים אותם שם. ומישהו אמר פעם שההגדרה של נכד, אתם יודעים מה ההגדרה של נכד? ההגדרה של נכד זה נכד הוא בונוס שהקדוש ברוך הוא נותן להורים על זה שהם לא אהבו את הילדים שלהם כשהם היו טינג'רים. אבל כל מי שמגדל ילדים יודע שהפנטזיה והדמיון והחלום
של להחזיק ילד, וזה נורא מתוק, וזה כיף, זה נחמד. ואם זה ילדה, אז לעשות לה קוקו לפני שבת, ולקלח אותה, ושהיא תהיה נעימה, ו... ריח גן עדן. אגב, הכל אמת, אני לא רוצה... שערות כחולות. זה הכל אמת, זה הכל אמת, זה קורה. ההרגשה האמיתית, ההרגשה קורית. אבל מי שמבין יודע, מי שגידל ילדים יודע, שיש לזה, יש גבול לטעם הטוב, אתה אחרי זה משלם על ההנאה ועל הכיף הזה. עכשיו, מה זאת אומרת אתה משלם? אגב, אני לא חושב שאנחנו אמורים לשלם. אני בטח לא יכול לדבר, אבל זה לא באמת שאתה משלם. אלא זה דורש פשוט דדיקיישן ועבודה מסוג אחר. זה דורש עבודה ועמל ותפיסת התפקיד, תפיסת ההגדרה של התפקיד, ברמה אחרת. אבל בכל מקרה, המבט של האימהות, הרצון של האימהות לחבוק בן, לא היה מהמקום שאנחנו כאימהות או כאבות רוצים להחזיק ילד. הפוקוס שלהם היה במקום אחד. המבט שלהם על להביא ילד לעולם היה אחד. שיהיה המשך להפצת שם השם בעולם. זה היה ביזנס נטו. זה היה תוכנית עסקית ברורה. כששרה אמנו רוצה ילד, סליחה, והקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, כי ביצחק יקרא לך זרע, וישמעאל ויצחק נמצאים באותו חדר, שרה אמנו לא רואה ממנו. גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני, עם יצחק. באנגלית זה מילה אחת, אאוט. אאוט, אומר אברהם אבינו, זה הבן שלי. וירע הדבר בעיני אברהם על אודות בנו. אומרת שרה, אני מבינה שרע לך. אאוט. ישמעאל לא מתערבב פה. לא הבאתי ילד לעולם כדי לתקוע לו עניבה לבר מצווה ושידקלם את פרשת שבוע. לא זה אני רוצה. אני צריכה מישהו שימשיך את העבודה של אברהם ושרה. יש כאן תפקיד ייחודי להקים את שולשלת העם היהודי. This is not a simple business. אני צריכה את מי? את יצחק נקי טהור שלם. כל ה-social life סביבו. אאוט! אבל זה הבן שלי, הבנתי! אאוט! ושרה ואברהם אבינו לא מגיעים להסכמה עד שבא הקדוש ברוך הוא ואומר תקשיב לה. מה? תקשיב לה. Listen to your wife. אל תגיד את זה לאמא. אצלי זה בעיה כפולה, כי באמת גם לאשתי קוראים שרה. אז כל השבתים עליהם שרה. אבל מי שמתבונן שם לב שבין אברהם אבינו לשרה, בין אברהם אבינו לשרה, היה ויכוח בשלום בית על נושא אחד, נכון? זה היה הנושא. בתור יועץ לשלום בית, מי היה יועץ שלהם? הקדוש ברוך הוא, נכון? הקדוש ברוך הוא היה אמור לכאורה לפתור להם איזה בעיה? של השלום בית. איזה שאלה נמצאת לדיון כרגע? כן לגרש, לא לגרש. אם הקדוש ברוך הוא מחליט ששרה אמנו צודקת, אז הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לאברהם, אברהם אבינו תקשיב, תעשה מה ששרה אומרת במקרה הזה. זה לא מה שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם. הקדוש ברוך הוא בא לאברהם, אמר לו, אני אפתור לך את הבעיה הזאת ואת כל הבעיות להבא. כל אשר תאמר אליך שרה, שמעה. עזוב בעיה X, בעיה Y, אתה יודע למה? כי הראייה שלה, שרה ממנו הייתה גדולה מאברהם בנבואה. הראייה שלה באיך לבנות בית, איך לגדל ילד, she's the one, just don't play this game. This is not a game to play. כל עולם הרגשות האמיתיים של אברהם אבינו, והראה הדבר בעיני אברהם על אודות בנו, כואב לו, out of any doubt, אין שום שאלה. אני מבין את הכאב, אני מבין את הצער, אברהם אבינו, בני, חביבי, יקירי, אהובי, כל אשר תאמר אליך שרה. שמע בכולה, אין לאיפה ללכת. למה? כי זה היה המבט של האבות הקדושים ושל האימהות הקדושות. כשרבקה אמנו רוצה ילד, היא לא רוצה ילד לחבק. היא לא רוצה ילד לקוצי מוצי ורעיל, היא רוצה ילד שיקים את השולשלת של עם ישראל. והיא מסתובבת בהיריון ואומרת, אני לא מבינה מה קורה את זה. This is a mistake. על זה התפללתי? רבקה אומרת, על זה התפללתי? על זה התפללתי, על הריון, על הריון כזה. אני רוצה ילד, נכנס לבית המדרש, אני רוצה ילד שלומד תורה.
ואין לי בעיה אם הוא יהיה רק עובד עבודה זרה, כי אני אביא עוד אחד אחר כך. אבל זה confused kid, something is not clear. הוא חי בבלבול. הוא רואה עבודה זרה הוא רוצה, הוא רואה בית כנסת הוא רוצה, הוא רואה תפילה הוא רוצה, הוא רואה וגאס הוא רוצה, הוא רוצה את הכל, הוא רוצה את הכל, את כל המטבוחה. הוא אוכל כשר בבית, אבל הוא אוכל בחוץ. הוא לא אוכל טרף בחוץ, הוא אוכל בחוץ. הוא רוצה חינוך יהודי, אבל הילדים אצל הגויים. זה בסדר, אין בעיה. זהות יהודית רק קצת, לא יותר מדי. תגיד לי, איך אני יכול, שאלו אותי לא פעם, איך אני יכול לוודא ולהבטיח שהבן שלי לא יתחתן עם גויה? אבל אל תגיד לי, בית ספר יהודי זה יקר. אני אוהב את זה מאוד. תגיד לי איך אני אוכל 4 פיתות עם שווארמה ומוריד משקל. תעשה לי טובה. אני חייב להוריד משקל, אל תוריד לי את הפיתות עם השווארמה. כל הקונפיוז'ן הזה הוא פלא עצום. מזה רבקה חוששת. כשהיא באה לדרוש את השם ואומרים לה שני גויים בבטנך, that's clear. יש אחד צדיק, אחד רשע, אין בעיה. אני את הצדיק אקח, את הרשע אני אתן לו להתמודד, והכל יהיה בסדר. כך אומרת רבקה. דרך אגב, אני זוכר שכשהיינו ילדים שמעתי, לא זוכר מאיפה שמעתי את זה אפילו. היה מי ששאל, יש לנו במקורות היהודיים, בספרים הקדושים, מקור שמלמד שכשהעובר נמצא בבטן אמו, ברחם אמו, מה הוא עושה שם 9 חודשים? לומד תורה, כך כתוב. הוא לומד תורה, זה מה שלמדנו. וכשהוא יוצא מבטן אמו, הוא שוכח. איך הוא שוכח? המלאך נותן לו מה? המלאך נותן לו מכה פה בשפה, והוא שוכח. לא משנה, אפשר לדבר על זה הרבה, אני לא רוצה להתעכב על זה. אבל מה עושים בבטן האמא לפי אותו מקור? לומדים תורה. מי הרבה? מי המורה? מלאך. שאל פעם אחד החכמים, אמר אני לא מבין. כשעשיו רואה בית עבודה זרה, הוא רוצה ללכת לבית עבודה זרה, אני מבין. למה? נמאס לו כל היום לומד תורה, לא רוצה יותר, חלאס. לא מעניין אותו, תביא קצת ששביש, תביא משהו מעניין, תביא קצת בלאק ג'אק, מה עכשיו? כל היום, מהבוקר עד הלילה, תפילת שחרית, מנחה, ערבית, תפילה, לא רוצה, די. אבל יעקב אבינו, מה עושה? לומד תורה, אצל מי? אצל מלאך. למה הוא רוצה לצאת בבית מדרש? מה חסר לך כשאתה לומד בכיתה הזאת? מה, את יודעת את התשובה? אבל למה הוא רוצה לצאת החוצה? הוא לומד תורה עכשיו, כיף לו. למה הוא רוצה? כשהוא רואה בית מדרש, למה הוא רוצה לצאת? הוא כבר בבית מדרש, הוא כבר לומד. נכון. אז זה אמר אותו חכם, אני לא זוכר אפילו איפה שמעתי את זה, אבל זה יפה כי זה אמת. הוא אומר, אפילו כשהמורה שלך מלאך, אי אפשר ללמוד תורה כשבכיתה שלך יושב עשר. אפילו הוא מורה מלאך. זה ההשפעה החברתית שיש עשיו בכיתה, זה קצת בעייתי. אני רוצה לצאת לבית מדרש, שם אין עשיו. אף עשיו לא יבוא וולנטירלי, יבוא ללכת לבית המדרש. לכן, רצה יעקב אבינו לצאת. בכל מקרה, אנחנו רואים לאורך כל הפרשה, שהבלבול הזה של גם בית כנסת, גם בית מדרש, גם עבודה זרה, זה היה הדבר שהפחיד את רבקה ממנו. וברגע שהיא ידעה שזה נגמר, כשזה נגמר, היא נרגעה. אני רוצה לחזור רגע לעניין של הליצנים, מהמקום הזה. אני רוצה לשאול שאלה די פשוטה לכאורה. בואו נחשוב יחד. אדם שהולך לבית הכנסת, בואו נדבר ככה ברמה פסט, ממעוף הציפור. אדם שהולך לבית הכנסת בשבת, ואחרי שהוא הולך לבית הכנסת, הוא הולך לים. לא יודע למה אני אומר כל הזמן לים, כי ככה גדלנו בתור ילדים. בתור ילדים כך גדלנו, היו אנשים מילאו את הכנסת עם האוטו, ואחרי זה הולכים לים. אפילו בלי אוטו, פעם מי היה לו אוטו. היו כן הולכים לים, מבית כנסת אחרי הולכים לים, הולכים אוכלים חמים, אחרי הולכים לים. אצלנו גם היו אנשים שאחרי התפילה הולכים למשחק כדורגל של הפועל טירה. לי הייתה בעיה אחרת, אני זוכר שהייתה לי את הבעיה הזאת אז. כי מישהו אמר לי פעם, אם אתה נוסע בשבת, אל תיסע בסוסיתא. הסוסים יוכלו לו. לא, אל תיסע בסוסיתא. אם אתה נוסע בשבת, תיסע
שהגיהנום יהיה שווה את העבירה. שהעבירה מצדיקה את הגיהנום, לא... אם אתה גונב, לא לגנוב 50 סנט. שזה יהיה... לחלל שבת על הפועל טירה, עם כל הכבוד. אם אתה מחלל שבת על משחק מעניין, אבל על... על מה אתם חיים? על מה? ליגה חית, על מה? על מה? לא משנה. אבל כך גדלנו. אגב, אני רוצה להגיד את זה, וזה חשוב. אדם שנוסע לבית הכנסת, אדם שהולך לבית הכנסת בשבת, ואחרי זה הולך לים, הוא אדם בעל ערך מאוד גדול, כי זו דרגה. אסור לזלזל חלילה בדרגות של אדם. זה קריטי לומר את זה. אסור לזלזל בדרגות של אדם. אפילו אדם, שאני כל הזמן אומר את זה, אדם אוכל כשר בבית ולא אוכל, ובחוץ קצת פחות. לא לזלזל בדרגה של אף אדם. זו דרגה. מה שכן צריך לעשות זה לנסות לעזור לאותו אדם, להגיע לתובנות אחרות, לשפר את עצמו. אבל חלילה לבטל בני האדם או לדון או לשפוט אותם. זה קריטי, זה מאוד חשוב. אבל בואו נתעלם רגע מהרגש והחמלה והאהבה. ובואו ניכנס רגע אחת. לעולם קצת לוגי, קר. נדבר ביזנס נטו, בלי הרבה רגשות וחמלות למיניהם. אדם שבא לבית הכנסת ונוסע לים אחר כך, הוא אדם נורמלי, אינטלקטואלי? כן. אדם שאוכל 4 פיתות עם שווארמה ללנץ' וחצי דקה אחר כך אוכל 3 ברוקולי כי הוא בדיאטה. זה נורמלי? לא. זה אדם שפוי? לא. בעיניי לא. בואו נדבר אינטלקטואלית, בואו נשתחרר רגע מרגשות ואהבה, ויש בינינו המון אהבה. אבל בואו נשתחרר רגע מזה. בואו נדבר כמו... לעניין. European cold brains, like no feelings involved. אני שואל שאלה, אדם בא לבית הכנסת, מה זה בעצם? אדם בא להתפלל, מה הוא בעצם אומר? שאני מאמין. הוא אומר, אני מאמין באלוקים, ויש בורא לעולם, והקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות, ואני יהודי כחלק מעם ישראל, ואני עובד השם, ואני מתפלל, ואני שומע בכל הקדוש ברוך הוא. שעה אחר כך... כל זה לא קיים. אין אלוקים, ואין תורה, ואין שבת, ואין מצוות, ואין זעתה. אבל זה לא נכון. מה, לא, לא נכון. בואו, אני אשמח. אני שואל, האם ברמה אינטלקטואלית קרה, הניגוד הזה הגיוני? לא. אני שואל. ראיתי אותך, זכרתי. הוא נביא. ראיתי אותך בים גם. ראיתי אותך בים. לא, עזוב, לא בים, במקווה. תמשיך. זה לא אומר שהאמונה שם חלשה. זה יכול להיות אפילו בן אדם שיותר מאמין מאחד אחר שהלך לבית כנסת והיה כל היום בבית כנסת. אין פה... אתה לא יכול להשוות את הידיעה או את האמונה באלוקים, או להפשיר שזה במצב. לא. בוא, אני אפשט לך את זה, נשמה יקרה. בוא אני אפשט לך את זה. עומד כאן אלוקים, עזוב, לא תורה, בורא עולם, עומד כאן עכשיו מולי. עומד מולי, עומד מולך. שוב פעם, בלי רגשות. עומד הקדוש ברוך הוא, אומר, אתה חייב לשמור שבת, בהנחה ואנחנו מבינים מה זה. אתה חייב לשמור שבת, ואם לא תשמור שבת, אוי לחיים שלך, כך כתוב בתורה. כן או לא? כן. התורה לא עוטפת את זה בכפפות של משי. אין שם עטיפות של גודייבה. שמור שבת, אם לא תשמור, כתוב מה כתוב, כתוב מה יקרה שם. תדמיין שהקדוש ברוך הוא עומד כאן. הקדוש ברוך הוא אומר, שמור שבת! ואני הולך לבית הכנסת, מה אני אומר לו בעצם? כן. אין בעיה, אני איתך, מה שאתה אומר. Whatever you say. כן או לא? כן. עכשיו אני עומד, נגמר התפילה. הוא אומר, שמור שבת! אני אומר לו, אני הולך לים. בהנחה ואני נוהג, עזוב את הדוגמאות כרגע. מה אני בעצם אומר לו? הנה הוא פה מולי, מה אני אומר לו? אני אומר לו, לא, אתה רוצה שכונת התקווה? אני לא שם עליך. אני מצטער, אתה לא... נשמע חמור. זה מה שאני בעצם עושה.
ברמה לוגית קרה, כשאני עובד השם, כשאני עובד השם, כשאני מסתכל על הקדוש ברוך הוא, והוא אומר לשמור שבת, ואני הולך לבית הכנסת, אז אני בעצם אמרתי לו, yes sir, אני בא. הוא עדיין שם, שמור שבת, שמור שבת, שמור שבת, כמו תקליט שלא נגמר. הוא עומד מולי ואומר, שמור שבת, שמור שבת, שמור שבת, ואני אומר לו, אני עכשיו הולך לשחק כדורגל בים. מחכים לי החבר'ה. מה אני בעצם אומר לו? ריבונו שלום, אני יודע מה אתה רוצה, אבל מה אתה רוצה לא מעניין אותי כרגע, אני לא יכול. לא רוצה לשמור לך. לא מטר. לא שומע לך. מצד שני. זו לא סתירה. זה אין הסדה בסטנדרט, בהיגיון האנושי. מצד שני, כל החיים מלמדים אותנו ואומרים, איש באמונתו יחיה. לא, אוי ואבוי אנשים. לא, אני אגיד לך משהו, צדיקה, בואי. קודם כל, בפסוק הזה לא כתוב איש, כתוב את השם שלך. לא כתוב איש באמונתו יחיה. כתוב צדיק. זה דבר ראשון. כתוב צדיק באמונתו יחיה. רק שנייה. וצדיק באמונתו. זה לא באמונתו. את יודעת כמה סכנה, צדיקה? את יודעת כמה סכנה? לא, קודם כל לא שופט אף אחד, אני דן. מבינת ההבדל בין לשפוט ללדון, אני לא שופט אף אדם. ואת מכירה אותי מספיק טוב. אני מדבר ברמה אינטלקטואלית, ברמה הגיונית, לוגית, קרה. האם הסתירה הזאת, כן, האם הסתירה הזאת היא הגיונית? אבל רגע, מה שאתה אומר ברמה לוגית, אם אני הלכתי לים, אני לא מאמין באלוהים. חד משמעי, אני כן אומר, באהבה גדולה אליך, באהבת נפש, כן. לוגית, כן. אין לזה הסבר אחר. אם אני אומר לך לא לשתות קפה, אם אני אומר לך לא לשתות קפה, ואתה הרגע מחזיק כוס קפה ושותה מול העיניים שלי, אין לזה משמעות אחרת, אתה פשוט לא שם עליי. אין לזה, עזוב. מה, אני לא מאמין בך? לא, אתה לא. עזוב, לא אתה באופן אישי. לא, אתה לא. כי אם אתה לא עושה מה שאני אומר, אז אתה לא סופר, אתה לא מאמין. אוקיי, נמשיך. פשוט לא, כן, לא. לא עשיתי מצווה אחת, סימן אני לא מאמין. לא. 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 השתדלות. אני אגיד לך. כשאני לא עושה מצווה, או כשאני עושה עבירה, ויש לי פלנטי, יש לי בשבילי רשימה ילו פייג'ס, מלא. כשאני עושה עבירה מתוך חולשה, או מתוך, לא יודע, טמפטיישן או פיתוי, או חולשת האדם, חוסר הבנה, חוסר ידיעה, חוסר שימת לב, הגמרא קוראת לזה אין אדם חוטא, אלא אם כן נכנסה בו, אלא אם כן נכנסה בו רוח שטות. מכל מיני סיבות. יש לי עבירות. אבל, אם אתה תבוא אליי, ותגיד לי, מה שעשית זה עבירה? אז אני אומר, כן, טעיתי, והיה אסור לעשות את זה. אני מדבר על ליגה אחרת לגמרי, אני מדבר על האדם שמוצא את הגן עדן שלו באזור הנוחות של הבינוניות הסותרת. Bear with me on that. על אדם שזו לא עשייה, אלא זו דרך החיים. יותר טוב מכלום! זו דרך החיים. התראית? זו דרך... אני מדבר על אדם, רק שנייה, חבר'ה. זה לא נושא קל, אני יודע. זה לא נושא קל. אני מדבר על אדם שזו דרך החיים. הבינוניות. אני בסדר עם זה. תכף אני אגיד לך משהו. אני בסדר עם זה. אני יכול לחיות עם סתירות, אני יכול לחיות עם בית המדרש, אני יכול לחיות עם עבודה זרה, ואני super comfortable in both. זה האדם שממנו רבקה אימנו מפחדת. אתה יודע מי מייצר אנשים כאלה? לצני הדור. לצני הדור, מה עושים בעצם? הם לוקחים, זה מה שכתב לי הבן שלי, הם לוקחים את המסר האמיתי, הרציני, שנתן, מעביר המסר במקרה הזה, זה בורא עולם, וכל מה שהם צריכים לעשות זה to redirect or to re-channel, לנווט מחדש את הלך החשיבה שלך, ובצורה מאוד מאוד מגוחכת,
בצורה מאוד הומוריסטית להקל מעליך את הכאב מהמסר המקורי ולהגיד אלוקים אמר תשמור שבת. לא נורא, נורא, עזוב, מה אתה חושב שהוא לא אוהב אותך? מה אתה? אתה חושב שאין לי אלוקים מה לעשות? רק לשבת למעלה ולבדוק אם קראת נייר טואלט בשבת או לא? מה אתה משורמן? אתה חושב שזה מה שמטריד אותו? בורא עולם מתעסק בדברים הגדולים של העולם, הוא מזיז מעצמות את צפון קוריאה, את טראמפ, הוא מזיז את העולם, מה אתה? אכפת לו אם ניסים עכשיו יושב ובורר אוכל מתוך פסולת, פסולת מתוך אוכל עם מזלג או ביד אחי, מה יש לו דברים הרבה יותר מעניינים לעשות? מי אומר את הדברים האלה? כל אלה, כל אלה שמייצרים את האדם שמאוהב באזור הנוחות שלו, גם אם אזור הנוחות שלו סותר את עצמו. עכשיו, למה זה נורא מסוכן? אני אגיד לך למה זה נורא מסוכן. זה נורא מסוכן ביהדות, זה נורא מסוכן בכל הלך החיים שלנו. בכל הלך החיים שלנו. אם אתה תסתכל היום, או אם אנחנו נסתכל היום, אני רואה את זה המון בעבודה, בזוגיות, עם זוגות, מערכות נישואין שנמצאות היום בבנקרפסי חסר תקדים. חסר תקדים. אני הגעתי למצב היום שכמעט קשה לראות אנשים נשואים עם חיוך אמיתי על הפנים. זה נורא. זה נורא. אני יודע שאתה, אני יודע שאתה לפני חתונה, אבל לא רוצה. תבין, אני פשוט, לא, אני פשוט מנסה, אני פשוט מנסה ליצור איזשהו לקוח חדש. לא, אני יודע שאתה, אני יודע. לא מעבר לזה, אבל ברמת האמת. בסוף יגיע אליך. אתה יודע מה, אתה יודע מה באמת מייצר את כל התנודות הנוראות האלה במערכות יחסים? חוסר בהירות. בדיוק. הישיבה הזאת על הגדר. הישיבה הזאת על הגדר. I'm in and I'm out. אני בפנים, אני בחוץ. זה המשחק. המשחק הזה של רמת comfort באזור נוחות שבנוי על סתירה פנימית, זה הדבר שיוצר מערכת יחסים נוראה. כי כל מערכת החיים, תשמע, כל מערכת החיים האנושית של האדם עד יום הנישואים היא מערכת חיים אנושית שבה בני אדם מוטרדים רק מדבר אחד. עד שאתה נשוי, מה הדבר היחיד שמטריד אותך? שיהיה לך טוב. זה האמת. אם אתה רוצה לקרוא לזה בשם אחר, קוראים לזה התשוקה לקבל. הרצון לקבל, הרצון להיות אני, הרצון לחיות את החיים שלי, הרצון להיות מסופק, הרצון שלי להיות אני. התורה כשמדברת על נישואין, מדברת על תנאי מוקדם לנישואין, וזה תנאי בסיסי, יסודי, קריטי. מה התנאי שהתורה מציבה אם אדם רוצה אי פעם להתחתן? לא, מה התורה מלמדת? על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו ולבשר אחד. מה זאת אומרת? כשאדם רוצה לישא אישה, הדבר הראשון שהוא צריך לעשות זה לעזוב את אביו ואת אמו. למה? כדי שיכול להתחבר לך. למה לעזוב את אביו ואת אמו? זה יעזור. שחמתו לא טוב. כי מה? חמותו לא טוב. כדי שיהיה לו his own family, כן נכון, אבל למה לא יכול להיות לו his own family, ולי לעזוב את אבא ואמא, ותיזהרי לחשוב על לעזוב את אבא ואמא, תיזהרי. אסתרי, כתוב על כן יעזוב, כתוב על כן יעזוב איש. את לא יכולה לעזוב. אצל אבא ואמא הוא מקבל. או, זהו, זה פשוט, נכון מאוד, תודה אותה. מה אמרה? על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, זה לא לעזוב את הבית של אבא ואמא. דרך אגב, מי שמכם יש לו ילדים נשואים יודע את זה מזמן. ילדים לא באמת עוזבים, נדמה לכם שהם עוזבים. חשבתם שהם מתחתנים, הולכים נעליים, הולכים וחוזרים, הולכים וחוזרים כמו צ'ק חי. הם חוזרים, חוזרים, באים, חשבתם. אני גמרתי את התפקיד, חיתנתי אותך שבת שלום, זה לא באמת עובד. הוא חי בבחינת מה? הוא חי בבחינת מקבל. זאת אומרת, כל חייו יש הורים נותנים והוא המקבל. ברגע שאדם נושא אישה, הוא חייב לעשות את הטרנזישן ממקבל לנותן. אתם יודעים איפה נכנס הטריגר שבעצם יוצר קונפליקטים נוראים במערכות יחסים?
זה אדם שנמצא שם, אבל לא לגמרי. זה אדם שהוא נמצא בחינת נותן, אבל העיניים שלו נורא מפוקסות על המקבל, על עצמו. ובעצם כל התנודה הזאת של מערכת זוגית יושבת על אותה שאלה. בסדר, אני אתן לך, אבל מה איתי? כן, אני אתן לך, אבל לא, אני לא מקבל גם. מדובר על גבר מאישה, או רק על גבר? לא מאישה. שוזבת איש. זה עובד לשני הכיוון. רק על איש. רק על איש, אני אגיד לך למה. כי אישה ברמת היסוד היא בחינת מקבל. אישה רק מחליפה את מקור הקבלה. אישה מחליפה מלקבל מהורים ולקבל מבעל, אבל היא נשארת מקבלת. אני לא רוצה להיכנס לזה בעיון, כי ברמת עומק, שנייה. אני לא רוצה להיכנס לזה ברמת עומק, למרות שזו שאלה מאוד אורטל, זו שאלה מאוד יסודית. אני רק אומר את זה כאקסיומה, כמשפט, ויום אחד נפתח את זה בעזרת השם. אין דבר בעולם שאישה יכולה לתת יותר מלהיות מקבלת. להיות מקבלת. לקבל אותך כמות שאתה, תחשבי על זה. לא, אני רציני מאוד. לקבל את האתה כמות שאתה, אין בעולם נתינה יותר גדולה, כי היא נותנת ספייס למציאות אחרת להתקיים בתוכה. זה פלא עצום, רגע אחד. אני לא מדבר על שאלות אישיות כרגע, אני מדבר באופן כללי על הרעיון. אני מדבר על הרעיון. הנקודה היא, שוב, ליצני הדור, יודעים שאברהם אבינו מפזר יהדות בעולם. ליצני הדור יודעים שאברהם אבינו קורא בשם השם אל עולם anywhere and anytime in any place he goes. ונפשם נוקעת. הם לא יכולים לסבול את עבודת השם. הם לא יכולים לסבול את אברהם אבינו. מה הם עושים? זה המלך. מה הם עושים? ספק. מה הם עושים? בדיחות. פייק ניוז. פייק ניוז. ומה הם עושים בפייק ניוז הזה? הם לא משועבדים לעובדות. תשמעו טוב, אני אגיד לכם חידוש עכשיו. הם לא משועבדים לעובדות. זה לא מעניין אותם מה האמת. אותם מעניין להבין את ערכם באנושות. והערך שלהם באנושות, הציניות, והכוח שיש לאותם, ליצני הדור מעצבי דעת קהל. אגב, ליצני הדור יושבים באולפנים הכי גדולים בעולם של המדיה, בכל במה שאתם יכולים, תחת כל עץ הענן. אנשי השמאל. אלה, לא משנה לי שמאל ימין, לא משנה כרגע שמאל ימין. משנה שאלו מעצבי דעת הקהל, כל האנשים שאתם רואים בתקשורת, הם nothing but ליצני הדור. הם יושבים שם, הם לא משועבדים לאמת, אני לא יודע אם אי פעם ראיתם בחיים שלכם אירוע שצולם ושודר והייתם נוכחים בו. מה הקשר? אין שום קשר בין הדברים. אתה לא טועה, אני הייתי שם. מי שמכיר את מלאכת העריכה והקאט והחתיכות מסביב, ימינה ושמאלה, על מה מדובר? הרי זאת מערכת מאוד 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 משומנת, מחוכמת, בגאוניות. כדי לגרום לך איך להרגיש ומה לחשוב. ליצנים הכי גדולים זה. זה ליצני הדור. היהודים. ליצני הדור הם מעצבי דעת הקהל. אומר הקדוש ברוך הוא, ליצני הדור האלה אל תזלזל בהם, הם לא אלה שיושבים בטירה מגלגלים את השרשרת. הם לא אלה שאף אחד לא יודע על הקיום שלהם. ליצני הדור הם אנשים מכובדים. ליצני הדור יושבים בבית המשפט העליון. ביג טיים לצני הדור. אנשים שמדברים בשם החוקה והחוקיות והדמוקרטיה, חרב פיפיות בידם, משמידי ומהרסי ומחריבי העם היהודי, יושבים בבית המשפט העליון בארץ. והם לצני הדור. לא להתפעל מהגלימות השחורות משחור. אלה מעצבי דעת הקהל, המדיה, תקשורת, אלה לצני הדור. אומר הקדוש ברוך הוא, זה השיעור, לא תזלזל בלצני הדור. הם בעלי כוח. לכן בא הקדוש ברוך הוא, רבותיי, ומשנה דמות דיוקנו של יצחק. להפוך אותו דומה לאברהם. למה? לפחות לתת להם פחות נשתום את הפה. חומר. אבל אני אגיד לכם יותר מזה. האם
זה גם חידוש שיצא היום בשיחה עם הבן שלי. האם בשינוי קלסטר פניו של יצחק אבינו אנחנו פתרנו את הבעיה של לצני אדום? לא. לא. האם העובדות יבלבלו אותם? לא. לא. אז למה לשנות את הפנים של יצחק? לא בשביל הלצנים. בשביל האודיאנס. בשביל המאזינים. כל מי שגר פה היום באמריקה יודע שזה רק תלוי באיזה ערוץ תקשורת אתה צופה כדי לדעת באיזה מדינה אתה חי. אדם שצופה היום ב-CNN וב-Fox News, בלי קשר כרגע על מה הדעות שלנו, יכול בקלות לחשוב שאחד זה מה קורה עכשיו, ואחד זה שיעור היסטוריה, ואחד זה איזושהי תוכנית בלהות, היא לא קשורה למציאות. ולמעשה שניהם מדברים על אותה מציאות רק מנקודת ראות אחרת. לצני הדור לא ישנו, זה המקצוע שלהם רבותיי. לצני הדור זה העבודה שלהם, לעוות כל מה ששם שמיים נושא בקרבו. הם לא יכולים לסבול, הם לא יכולים לסבול עבודת השם, הם לא יכולים לסבול תורה, הם לא יכולים לסבול את אברהם אבינו שמענו. מה עושים? זורקים בדיחה. זורקים בדיחה. כל הרבנים גנבים. מה זה משנה אם זה אמת? כל הדתיים זורקים אבנים בשבת. מה זה משנה אם כן? אני מוכן לשים כל הון שבעולם. תדליקו רדיו במדינת ישראל, מוצאי כיפור בחדשות הראשונות. אתם יודעים מה אומרים שם? אמבולנס נסקל על ידי חרדים שנסע ביום כיפור. קודם כל, עם כל ההוויה וכל האל נור העלילה וכל ההי שתפסת ביום כיפור, כל הבלון שהתנפח שם, הנה הסיכה. בום! כל הדתיים גנבים. מה משנה מה האמת? מה זה משנה מה האמת? צריך לדעת שיש סיבה שהלצנים האלה קיימים. בגלל שהקיום של הלצנים האלה עוזר לאנשים לשמור על אזור הנוחות שלהם, גם אם הוא סותר את עצמו מיני ובי בתוך עצמו. זה אזור נוחות נורא נורא נחשק על ידי בני אדם. אנשים אוהבים להיות באזור הזה. למה זה מרגיש טוב? המרוקאים יש להם פתגם, המרוקאים אומרים שוויש לאללה, שוויש לעבדאללה. זאת אומרת, קצת לאלוקים, קצת לעבד שלו. קצת תורה, קצת כיף. קצת שבת, קצת חוף ים ומתקות ואבטיח. קצת פה, קצת שם. תראה, אני עושה מה אני יכול. מכירים את המשפטים האלה? מה זה המשפטים? איפה הם באו? הרי זה לא היגיון צרוף. זה לא היגיון אמיתי. בשום תחום בעולם. בשום תחום בעולם. אדם לא יסבול בינוניות וסתירה כזאת בחיים בשום תחום. תנסו לעולם הרפואה. תנסו לעולם הרפואה. אתם מכירים רופא שיגיד, אני שוטף את הידיים רק כשבא לי? באמצע הניתוח התעייפתי, לא היה לי כוח ללכת לשטוף את הידיים. רוץ עכשיו, תשטוף את הידיים. על מה אתה מדבר? האמת היא שזו הסיבה של צריכת הסמים מוגברת היום אצל אנשים. הסתירה הזו, המקום של הסתירה שאתה מדבר עליה, הסמים מוגברים לשפך את את הכאב, את הבריחה מאותו מקום. את הקונפליקט. זה ברור שזה אמת, זה ברור שזה אמת, אבל זה לא רק סמים, זה כל סוגי ההתמכרויות למיניהם. רבותיי, צריך לדעת, לצני הדור חיים וקיימים ובועטים בעוצמות בכל מקום שאנחנו נמצאים בו. אדם שחי, וזה הסוף, אדם שחי בבינוניות, אדם שחי בסתירה פנימית כזאת, חי בסתירה פנימית ביהדות, חי בסתירה פנימית בזוגיות, חי בסתירה פנימית בביזנס, חי בסתירה פנימית במערכות יחסים, חי בסתירה פנימית בינו לבין הילדים שלו, עד ההזיה הכי גדולה באנושות, שאמריקה המציאה את המשפט הכי אווילי, שנוצר מיום קיום שפה בעולם, שבה הורים אומרים לילדים, do what I say, don't do what I do.
תחשבו על איזה רמה של הזיות צריך להיות האדם להגיד לילד, אל תעשה מה שאני עושה, תעשה מה שאני אומר. זה קונפליקט אדיר. זה לא קונפליקט, זו אביליות בחסד עליון, להגיד לאדם דבר מהסוג הזה, להגיד לילד, תסתכל עליי ואל תלמד ממני. זה הזוי. אבל תשמע בכל. זה הזוי, אבל תגיד, שומע מה שאומר לך. מה? איך משתיקים ילד שצועק? שקט! מה אתה צועק? אם אתה תרביץ לאח שלך, אני אתן לך שתי סטירות. איפה זה בא? מאיפה זה בא? רבותיי, צריך לדעת, הבינוניות הזאת היא לא נעצרת בשום תחום בחיים. הבינוניות הזאת היא ההפכפכיות הזאת. היא נמצאת אצל כולנו בכל מיני תחומים. גם אצל דתיים? וזאת, אני אמרתי אצל כולנו, לא יודע. אצל כל האדם עליה. אצל כולנו, אתה חושב שאני מדבר עליכם? אני מדבר מעצמי קודם. ההכללה שאני עושה היא הכללה אנושית אוניברסלית. ברגע שאדם יודע שיש איזושהי אמת שאיתה הוא רוצה לחיות, כמו שאמר אליהו הנביא. אליהו הנביא כשאמר לנביאי הבעל, 450 נביאי הבעל, לא רוצה להיכנס לכל העניין, במלכים א', תסתכלו. כשאליהו הנביא היה נלחם בעבודה זרה שהיו אנשים עובדים בנביאי הבעל מול אחאב, מלך ישראל, אליהו הנביא בא לאחאב למעשה, אמר לו, תאספו לכם 450 נביאי בעל. הוא אומר, מספיק, enough is enough. אומר אליהו הנביא לנביאי הבעל, רבותיי, עד מתי אתם פוסחים על שדי הסעיפים? די. מספיק לרקוד על שני חתונות, מספיק להיות טעים ולהרגיש בלי, זה לא עובד. אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו, ואם הבעל הוא האלוקים, לכו אחריו. אין לי בעיה שתלכו עם הבעל, אם אתם באמת מאמינים שהוא האלוקים. ואז הוא תעתע בהם עם המבחן של הניסיון שאתם ודאי יודעים ושמעתם עליו. זה מה שאומר אליהו הנביא. אליהו הנביא אומר, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? שתי הסעיפים. שני הסעיפים. סעיף אחד. מזל שיש לי את הספר. חכי, אני יודע. זה מוקלט, אני אמרתי שתי הסעיפים, זה הפסוק. אמרת קודם שני ואז תיקנת לשני. לא תיקנתי כי תיקנו אותי. אמר להם עד מתי, הנה פרק י"ח, פסוק כ"א. מה כתוב? אמר להם אליהו הנביא, ויגש אליהו אל כל העם ויאמר, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אז זה מספיק, אז הוא עשה טעות. אם השם האלוקים לכו אחריו, ואם הבעל לכו אחריו, ולו ענו העם אותו דבר. הנקודה היא כזאת, אליהו הנביא אומר להם, רבותיי, אני אומר את זה לכולנו. אם אדם רוצה להשיג איזשהו הישג בחיים, באיזשהו תחום, אם זה בעבודת השם, שזה היסוד לכל היסודות. אם אדם רוצה להשיג עבודה אמיתית בזוגיות, אם אדם רוצה להשיג עבודה אמיתית בהורות, בחינוך ילדים, בחיי חברה, לא משנה איפה. יש ערך עליון לקלריטי. יש ערך עליון לאמת ברורה, לאמת צרופה. אין מציאות שאדם יגיע לאיזשהו הישג, כשכוח המשיכה שלו מושך אותו לכל רוח מצויה ושלא מצויה, והוא כמו איזה עלה נידף באמצע השלכת, ורק תזרוק, איפה שתזרוק אותו שם הוא נופל, ואין שום היגיון ושום מחשבה ושום עומק ושום תובנה בצורת החיים שלנו. לכן רבותיי, זה מה שאנחנו לומדים, אפשר לראות את זה באמת לאורך כל הפרשה, וזו צריכה להיות השאיפה שלנו, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו להיות אמיתיים וכנים עם עצמנו, להיות אנשים, אנשי אמת עם עצמנו, ולדעת שאסור לנו לפחד, אסור לנו לפחד מהגדרות אמיתיות כלפי עצמנו. אין לנו זכות לשפוט אף אדם בעולם, את עצמנו כן. ואם אדם עומד מול מציאות או הוויה מסוימת בחיים שלו, הוא אומר, תגיד לי, כשאני נוסע בשבת, זה אומר שאני לא מאמין באלוקים?
תהיה כן עם עצמך. עזוב מה אנשים אומרים, אל תדבר עם, עם עצמך. האם לא לשמור שבת זה חיסרון באמונה? בטח. זה בטח הכי פשוט בעולם. זה מבחן האמונה. האם המציאות שאני עומד מול פיתוי ולא יכול לעמוד בפיתוי, ולא יכול להתגבר על פיתוי, זה אומר שאני אדם עם נפש חלשה? כן. בטח. האם זה נכון שהרבה יותר קל לנו לעמוד מול שתי פיתות עם שווארמה ולאכול מעדני עולם בשבת כי המשקל לא סופר קלוריות בשבת? שמעת את ההזיה? באיזה עוד לוקשים אדם יכול למכור לעצמו? שאנשים אומרים לי, אצלי אין קלוריות בשבת, אומר המשקל שלי גוי. המשקל שלי לא שמע את ההלכה הזאת. אבל זה אמת. מה אנחנו לא מוכנים לקרוא לעצמנו? למה אנחנו מוכרים את זה לעצמנו? כי זה נותן שקט נפשי להיות במין. זה נותן להיות נוחות. זה נותן לנו להיות באזור הנוחות שלנו. ברגע שזה נותן להיות באזור הנוחות שלנו, זה הקבר החי שאנחנו מכניסים את עצמנו מתוך בחירה להיכנס לאותו מקום, של הבינוניות, בגלל שיש לנו פחד לעמוד מול עצמנו ולהגיד לעצמנו את האמת. יש לי שאלה, כבוד הרב. יש לי שאלה. כן, צדיק. למה תמיד אומרים, הלוואי בינוני. הלוואי בינוני. זאת אומרת, לא מנסה להיות צדיק תמים, ולא להיות רשע מוחלט. הלוואי בינוני. כאילו מדברים על בינוני, כי דבר מאוד חיובי. יש לי שתי בעיות עם השאלה שלך. כן. הבעיה הראשונה, שתיים. הבעיה הראשונה שיש לי עם השאלה שלך, היא שאני נורא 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 מעריך אותך, ונורא לוקח אותך ברצינות, ואני חושב שהשאלה שלך היא שאלה רצינית, והשאלה שלך דורשת זמן והשקעה. הנקודה השנייה שיש לי מהשאלה שלך היא, זה שאני יכול להזמין אותך לפתוח את ספר התניא, בפרק הראשון, ושם תראה את כל הסוגיה בעומק של הגדרת המונח בינוני. כשתקרא את זה, האמת היא זה לא עניין של קריאה, זה עניין של לימוד, כשתלמד את הפרק הראשון שבספר התניא, שיעורים בתניא, שזה ספר קודש קודשים. תקרא שמה הוא מדבר על הנושא של בינוניות, מה זה המושג של בינוני, מה זו הדרגה של בינוני, ושם כן, סליחה, הוא מדבר על דרגת הבינוני כדרגה עליונה. כן, לא על הבינוני הזה אני מדבר. האדם שברמת ההיגיון מאמין שצריך לתת קצת לאלוקים וקצת לעצמו, הוא לא בינוני. זה שפוסח על שני הסעיפים, זה הבינוני. הוא לא בינוני. אדם שפוסח על שני סעיפים ברמת המעשה, זה כולנו. ברמת ההצדקה, זאת לא בינוני. אתה איתי? אדם שמצדיק את זה ונוח לו עם זה, וזה בסדר, וזו דרך החיים שלו, יפגע בעצמו בכל תחום בחיים, הוא לא יפגע בעצמו בזה. זאת פגיעה בכל דומיין בחיים שלנו. כי יש לנו פחד לעמוד מול אמת. הדרך הכי קלה להתמודד עם אמת ולרוקן אותה מתוכן, זה להזמין כמה לצני הדור, להפוך כל נושא רציני לבדיחה, וברגע שאתה הופך את זה לבדיחה, איזושהי אמירה ריקה מתוכן, ואתה יכול להיחס בה, היא תרשה לך לחזור חזרה לאזור הנוחות. וברגע שאתה יושב באזור הנוחות, nothing but nothing can ever be accomplished. ערב טוב. תודה רבה.